וואי. אתם שמעתם מה קורה? אתם קולטים את זה יום היום, אתם קולטים? נמרוד והסמנכ"ל כספים עומדים ללכת מכות. יש מכות? מה? כן! כל המשרד כבר שם, נו, אמיתי. אתה לא תדליק אותי עוד שנייה, עוד צליפים במתרגשות, אני לא יכול ככה, אני לא יכול, אני אומר לך. יאללה, בואו כבר. בוא נלך, בוא נלך. קדימה. רגע, חבר'ה, לא באמת רוצים שנעודד מכות במשרד. תקשיב לי טוב, אין לי כלום בחיים האלה, אין לי כלום במשרד הזה. אתה לא תיקח לי את זה. הוא לא ייקח לי את זה, זה יום חג היום. זה יום חג, נכון. הולכים לראות מכות. אז יאללה, בוא כבר, נו. למה אתה כמו שאתה? למה? נמרוד, זה נכון מה שכולם אומרים? אתה עומד ללכת מכות עם הסמנכ"ל כספים? גם זה הדבר האחרון שאני אעשה בחברה הזאת. זה יהיה הדבר האחרון שתעשה בחברה הזאת. אוקיי. אז אתה רוצה לבוא לראות קצת אקשן, או שאתה מעדיף להישאר פה? אני רואה שיש לך פה כריך נפתותיך מניעה. בוא נראה קצת אקשן. וואלה. ככה חשבתי.